המרוץ התשיעי, 3 שנים, המרוץ על זה הוא על שם עומר חי ז"ל. אנחנו מאוד מאוד שמחים לראות שהדבר הזה תופס תאוצה ואנשים מתחילים, אותם אנשים חוזרים ומצטרפים אנשים נוספים למרוץ. אנחנו כבר שנה שנייה שבאים לרוץ את המרוץ הזה. מאוד נחמד, מקום יפה, יש מזג האוויר טוב. ואנחנו שמחים מאוד על ההשתתפות המאוד מסיבית של תושבים ושל אורחים. יש פה למעלה מ-2,000 רצים סך הכל. זה המרוץ השני שלנו, ואנחנו מקווים להצליח אותו. מרוץ שהולך ונעשה יותר עשיר באנשים ובחוויות. וזה נהדר לראות את זה, שפשוט שהצמיחה שממשיכה הלאה. מטרה נעלה, ספורט זה תמיד טוב, אז זה בכיף, למה לא? אנחנו נורא שמחים להיות חלק מהיום הזה, לראות פה את העונות של התושבים, שיש פה המון חיילים. כל שנה אני בא לפה, כי זה אירוע נהדר, אירוע זיכרון, אירוע שבו גם זוכרים, גם רצים, גם מסתובבים במקום היפה הזה. אירוע נפלא. מצוין, בלי עליות, ירידות, נוח, נוף יפה, אנשים טובים. הריצה פה היא קולה על כביש, אין הרבה עליות כך שהמסלולים טובים לתוצאה. מסלולים מעגליים, אחד המסלולים היותר טובים. אני אהבתי את המסלול, נכון, הוא קצת עליות, קצת ירידות, אבל זה חלק מהאתגר. אחלה מסלול, אחלה דרך, כל הכבוד, תאמין לי, כל הכבוד, באמת. בשבילנו הרצים זה ממש מסלול אידיאלי. מסלול כיף, הרבה אנשים שבאו לרוץ, חבורות של חיילים. והמרוץ הזה תופס תאוצה משנה לשנה, והוא הופך למרוץ בעל שם במדינה. אני חושב שזה נהדר, עומר היה כשמו, הוא היה נער מאוד חי, הוא גם מאוד אהב לרוץ בעצמו, היה בעל כושר יוצא מהכלל. אנשים נפלאים שמגיעים לרוץ לדבר נפלא, שמראה על החיים. לרוץ למען מטרה כזאת, זה הכבוד הכי גדול שאפשר, שיכול להיות. הוא חי ריצה, הוא נשם ריצה, ואין דרך יותר גדולה מזאת להנציח את שמו. ועובדה שזה עובד, תסתכל סביב. תמיד הריצה ליוותה אותו לאורך כל השנים האלה. זה פשוט היה חלק ממנו, וזה ממש דרך נפלאה להכיר אותו ולהבין מי הילד היה. זה חגיגה ממש, עם כל הכיף, לראות את ההפנינג הזו, זה ממש ממלא את הלב. עוד ועוד רצים מצטרפים למעגל הריצה כל הזמן. אנחנו רואים את זה במרוצים, כל הזמן פרצופים חדשים. זה סוג של מדיטציה, ומשחררת לך את כל העומסים, את כל הלחצים, ומנקה לך את הראש. היה חשוב לנו לתמוך ולעודד ערכים של חינוך, תרבות וספורט. אנחנו רואים את ההשתתפות האוכלוסייה, הילדים והנוער בספורט, כאחד הדברים החשובים לנו, ואנחנו מאוד מעודדים את ההשתתפות בספורט. כיף מאוד, אחלה יום שישי, אחלה ריצה, אחלה מזג אוויר. ספורט, כושר, תמשיכו ככה. מזג אוויר מצוין, נהננו מכל רגע. היה מדהים, ריצה הכי כיף בעולם. תודה רבה לכולכם על השתתפותכם במרוץ, על ההיענות העצומה, השמחה והזיכרון. זו חוויה נפלאה לקחת חלק בפעילות זו. היה ילד נהדר. ילד נהדר, היה פרח, פרח. האובדן הוא קשה, אבל השמחה שאנשים מקרינים מבחוץ ממלא ונותנת קצת כוח להמשיך. וזה עוזר, פשוט עוזר לנו, עוזר לאחרים. וככה אנחנו לאט לאט, צעד צעד.